אוי, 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 אוי. איזה יופי, איזה יופי. אז עומר אדם, 50,000 איש בפארק הירקון. אמנם היו מכאן ומשם כל הדיווחים על כן סולד אאוט ולא סולד אאוט, אבל חייבים לדבר על ההישג המדהים הזה, באמת. כי זה עומר אדם, זה לא מדונה, וזה לא ג'יילו שתגיע לכאן, ולא בונג'ובי, ולא אף אחד. עומר אדם הביא 50,000 איש לפארק הירקון, ומי שראה, מי שהיה שם, מי שראה את הסרטונים ביוטיוב, זה היה די מדהים. אז אנחנו אומרים שלום לחוקר המוזיקה, דודי פטימר, מעריב. בוקר טוב. בוקר נפלא, מה שלומכם? אז מה זה העומר אדם הזה? קודם כל, זה, מה ש... איך שתיארת, את יודעת, 50,000 איש בפארק הירקון, נשמע לי כאילו היה פה רוקסטאר. היה פה רוקסטאר. היה רוקסטאר, נכון? היה רוקסטאר. זו תופעה שלא נראה לי שצריך להסביר אותה כל כך, כי מדובר פה במשהו שלא היה חסר תקדים, לא היה בתרבות שלנו עד כבר הרבה שנים, מאז שלמה ארצי, אולי מהאיטיז, של זמר שמביא כל כך הרבה אנשים לפארק הירקון, לפי החום יש לציין שזה מגבלה קשה, והכל תוך כדי שיווק מבריק, לא פחות ולא יותר משיווק גאוני. יש לו צוות, אסף הטדי כמובן, וכל הצוות שמאחוריו, שנתן פה את האסטרטגיה שהפכה בחור שהיה, את יודעת, אתם יודעות, זמר כאילו... פליט ריאליטי. פליט ריאליטי, כמו שיש הרבה כאלה, לא שונה מהרבה פליטי ריאליטי. כן. היה בכוכב נולד, היה זה, וגם בלט כזמר ים תיכוני, אבל פתאום, ובשנתיים, שלוש האחרונות, זה התפוצץ ברמה של סוג של זמר לאומי כזה. כן, הוא מזמן לא, קשה למסגר אותו בז'אנר מסוים. הוא לא, כן, הוא לא זמר ים תיכוני, הוא זמר ישראלי, ישראלי לחלוטין. וצריך לומר שחמישים אלף האיש האלה באים לפארק הירקון, לא כאירוע חד פעמי, יש מסע הופעות בלתי פוסק של עומר אדם. שסולד אאוט כל הזמן. שמביא אלפי אנשים על בסיס קבוע למופעים שלו. אני הייתי בסדרת, באחד מסדרת המופעים שהיו בהיכל מנורה תל אביב. כן, שרון, אל תסתכלי עליי במבט המום. אתה צריך לראות איך היא מסתכלת עליי. נדמה לי שמפה היא תצא עם פחות חברה. אני ראיתי אותו גם בהופעה, ועדיין אני באמת תוהה עד כמה היום... לפחות הבת שלך אני יודעת שקפצה בהופעה. שתי הבנות שלי. בדיוק. שתי הבנות שלי. אבל יש כאן שאלה באמת, האם אפשר להפריד היום בין המוזיקה שהוא עושה, לבין המותג, מה הדבר הזה שעובד בו? תראו, מבחינת, אם נסתכל בעוד נניח, כן, טנטטיבית, עוד 30 שנה, אני לא יודעת כמה מישהו יזכור את איפה כל החברות שלך. זהו. האם זה כמו איזה זוהר ארגוב או לא? אבל לא, זוהר ארגוב לא, אבל זה יותר עניין של זמר, בחור, מותג, שהצליח לפצח את הנוסחה להצלחה, ולשבור את כל המוסכמות. בואו ננסה לפצח את הנוסחה, בואו ככה ננסח טוב, אותה. טוב, אז מצד אחד הבן אדם באמת מוכשר, יש לו קול מעולה. השירים שלו מדברים בסנגים שמדברים לנוער היום, והנוער זה רוב קהל היעד שלו. הוא גם היה מהראשונים שהשתמשו בסטורי ובאינסטגרם כדי למנף את זה לעוד קהל, לעוד קידום הופעות. תגידות, תפתחו את הסטורי, מה שהיה לו אז. ברור, הוא עשה את זה גם בפארק הירקון. אז בוא נגיד שהשיטות האלה, זה מה שהופך אותו, הוא ידע לקרוא את המפה המוזיקלית, את המפה הצעירה של היום, לאו דווקא מוזיקלית, השיווקית. וזה כל האייפ הזה שנוצר דיבור סביבו, זה מה שהופך אותו לזה שאנחנו כל כך רוצים להיות לצידו. גם הוא אמנם רחוק מהקהל, כאילו המרצים שלו לא יכולים באמת לגעת בו. הוא גם לא מתראיין. שימו לב, כן, זו תופעה מדהימה, זו תופעה מדהימה. הבן אדם לא מתראיין ותראו כמה זמן. אין דבר כזה רעיון של עומר אדם, אבל שימו לב אתמול לפוסט שהוא מפרסם אתמול בערב, והוא מפרסם הרבה פוסטים, הוא מתקשר עם הקהל שלו, דרך הפוסטים. אוי, היא צוחקת, אבל כן, אני עוקבת אחריו, בוודאי. כותב אתמול, יש רגעים בחיים, הוא כותב אתמול, יש רגעים בחיים שנגמרות לי המילים, יש רגעים שקשה לי להגיד לכם מה עובר לי בראש, זה אחד מהרגעים הקסומים שלא אשכח בחיים, הוא מדבר על ההופעה, אבל שימו לב מה הוא כותב, איך הוא מדבר אל הקהל שלו.
תודה על זה ששברתם לי את הלב, תודה על זה שריסקתם וגרמתם לי להרגיש כאילו אני היחיד בעולם. אני בעננים ואני לא מבין איך כל זה קרה לי. יש משהו נורא, אותנטי. נורא אותנטי, ברור וצנוע. הוא תחושה שהוא כאילו חבר שלנו ברשתות החברתיות, כי הוא מעדכן כל כמה דקות את הסטורי, וזה מה שיוצר את החיבור הזה לקהל. יש לו גינונים של, אני פחות פקיעה בכל העניין. אין לו גינונים שכוכב. תראה, לא כל כך. מותר לי להזכיר את זה בכפיפה אחת, את נושא אייל גולן. יש משהו... לא פר, למה? לא. להגיד. למה? כי זה התחיל ככה. אם היינו מנהלים כאן שיח על שלמה ארצי, היית מזכירה את אייל גולן? לא, כי למה, לא... למה, אז למה? כי שלמה ארצי לא היה אליל. שלמה ארצי הוא אליל. בשנות ה-60 וה-70. היה אליל. אליל גדול. לא, אני מדברת בשנים האחרונות. אוקיי. אז אני אומרת, זה התחיל ככה, ושיכרון הכוח והכסף והגבולות קלקלו אותו. עומר אדם לא מתקלקל, אני חושבת שזה אולי הסוד שלו. נשאר ילד טוב. מאוד שמור. ממשמר השיבה. הוא מאוד שמור, יש סביבו. הוא יש... פרטי מאוד, הוא שומרים עליו... כלומר, אז אולי אני יכולה כאן גם לנסח עוד דבר שגורם להצלחה שלו, שהוא נשאר ילד טוב, הוא לא קופץ לו, אתה יודע. הוא גם לא מתיימר להתנהג כמו סופרסטאר. למשל, אתם יודעות איך פעם היה מדד לכוכב, חתיך עם קוביות, נראה כמו מיליון דולר, זאת אומרת, אדם לא מתיימר להיות כזה. הוא לא מפחד להראות את זה שהוא בחופשה, נהנה מהחיים עם החברים שלו, ויש לו קצת קרס. ביג דיל, אז הוא כמו כל ישראלי. יש לו קרס, אני ממש. כן, יש לו. וזה מדבר להם. עכשיו היא החליטה לעקוב אחריו. לא, כי זה מראה שיש פה בן אדם שהוא נורמל, הוא רגיל, הוא לא בובה. עכשיו, נער פוסטר. עד כמה רחבה המערכת שמקיפה אותו? כלומר, יש שם אסטרטגיה של ממש, זה לא דבר מקרי. אי אפשר לקרוא לזה, אי אפשר להגיד שזה מקרי. גם ההחלטה, נגיד, לפני שבועיים, פתאום לשחרר לאוויר ביום אחד חמישה סינגלים. תקשיב, האיש פה מוביל מהלכים. נכון, דברים שלא עשו, שובר את כל הכללים. הוא התדגי בעניין הזה. אז זהו, זה התדגי, ובטח עופר מנחם, מנהל יחסי ציבור שלו, ובטח עוד חבר'ה שאחראים לאסטרטגיה, וזה צוות שעשה ניסוי וטעייה, הרי עומר אדם גם נכשל בהתחלה, בעצם לפני 10 שנים, 9 שנים, כשהוא בתחילת הדרך. הוא עשה טעויות, הוא גם התראיין לפעמים לא כל כך טוב. יש אנשים שלא כל כך יודעים להתראיין, והוא עדיף לשתוק, כי הוא מבין שזה הדרך שלו לשחק אותה ביותר פסון, ומה, אני אדבר בעזרת המוזיקה שלי, אני לא צריך לדבר מחוץ למוזיקה. אז כמה... והוא שמח, אני יכולה להגיד גם עוד דבר? כן. הרי יש כל כך הרבה... אנשים רציניים ואנשים שמיוסרים, והוא שמח והוא לא מתוסבך, והוא אוהב שאנשים סביבו שמחים, והוא יש לו הומור עצמי, גם אתה רואה בהופעה כמה הומור עצמי יש לו. גם אנושיות, היה את הקטע פעם אחת בהופעה, שלא יודע, נתקלתם ברשת, שזה בחור אחד עלה לבמה בלי אישור והמאבטחים העיפו אותו, ואומר אדם עצר את ההופעה, אמר לו בוא בוא בוא, העלה אותו לבמה ונתן לו לשיר אותו שיר. דברים כאלה גורמים לאנשים לראות שיש פה בן אדם מעל העניין של סטאר וכוכב. טוב, אז כיוון שעד עכשיו זה באמת מנוהל באפס טעויות, וצריך לומר שגם אייל גולן בתחילת הדרך היה אפס טעויות, על זה אפשר להסכים. למה את מזכירה את אייל גולן? לא, אני ממשיכה את המשפט שלך, ואני, תקשיב, אני רוצה לומר משהו. יואו, איזה כיף שנלחמתי על האייטם הזה. שרון לא מפסיקה לחייך מהשנייה הזאת. דיברנו פוליטיקה, דיברנו הכל. רק חיוכים יש כאן באולפן מהרגע שזה. אני רוצה לשאול משהו מאוד ישראלי. כמה שווה התופעה הזאת שנקראת עומר אדם היום? מדברת על כסף? ברור. יום שישי הולכים לשופינג עוד שנייה. תראי, אני לא באמת יכול לדעת להיכנס לכיסים, אבל משהו שזה מגלגל הרבה כסף. אבל גם צריך לחשוב לדעת שככל שיש יותר הצלחה, יש יותר צוות ויותר נגנים ויותר אנשים. שותפים נקרא לזה. אז לכן... ומס הכנסה? כן, זה לא שבאמת כל הכסף נכנס אליו. תגיד, כמה גינוני... השיר יש לו, כמה הוא אני פשוט לא בקיאה בכל ענייני הרכילויות, עם מכוניות, אנטוראז'. מה? הרכילויות, הדבר היחיד שמרים אותו מבזבז, רק על חופשות עם החברים שלו, בכל מיני מקומות אטרקטיביים בחול. אני יכולה להעיד, איביזה הייתה.
לא מזמן. לא זול. לא, אבל סתם, רכב יוקרה, אנטוראז'. לא, לא, במיליון וחצי שקל, דולר. לא, לא, לא משווי את זה, הוא שומר את זה לעצמו, את הפרטים האלה. הבנתי, זה יפה. כן, זה מאוד יפה. מאוד מאוד יפה. כמה, אנחנו יודעים כמה הוא שווה? נוהג במרצדס. אוקיי, זה... גר בפארק צמרת. לא ביו, בניין אחר. זה מזכיר עוד כוכב שלא נזכיר את שמו. רגע, זה לבוא דניאל גולן או אלון מרדה? בדיוק, בדיוק. אבל עדיין... גם סטטיק ובנאל גרים שם, לא? נכון, נכון. כן, לפני הפרידה. בסדר, עובדים קשה, מגיע להם לעבוד. לפני הפרידה, שרון. טלי, את קשבנו באזור? מה זה? את רואה איזה... ראש הדסק של המגדלים. ראש דסק מגדלים. ראש דסק זמר ישראלי. מוביל. איפה דקלון גר? די שור. דקלון גר בקרם התימנים. עדיין יפה. בשביל זה צריך לעלות. זוכה לרנסנס. מהר מאוד אני צריכה את יוסי יהושע על הקו בשביל להבין איפה דקלון גר. מה, דקלון זה הכוכב, זה הטיפוס של האורן. ברור. טוב, אבל אנחנו, אז אולי באמת צריך לעשות גם אייטמים חיובים. אנחנו רואים כאן בן אדם שמנהל את הקריירה שלו בחוכמה, הוא חיובי, הוא שומר על עצמו. צנוע, צנוע. שיהנה מהכסף שהוא עושה, מגיע לו. איזה עוד זמר, לדעתך? כל עוד הוא משלם מס, כמובן, ולא פוגע בנשים, כן. האם עכשיו נפתח הקרב על פארק הירקון? האם זה אומר שעכשיו... אנחנו נמתין לראות מי הזמר הבא שיגיד, כן, ערב טוב פארק הירקון. אני לא נראה לי שזה יקרה בזמן הקרוב. יש עוד מישהו שיכול להביא כזו כמות של אנשים בשם? אולי שלמה? שלמה, כן. שלמה יכול להביא קהל כדי הוא רוצה, כן? אבל זה כאילו, לא אומר אדם, זה היה חשוב לקריירה, אבל יש אומנים שקיסריה זה בשבילם, אוהבים את האינטימיות, לא צריך את כל ה... קיסריה נהיה אינטימיות. אינטימי, לאני, מה עם זפה? מה תגיד הזפה? זפה, כן, זה בתוך הבית. כן, זה בתוך הבית. כן, אבל זה נכון שהיחידי שיכול בקלות... אני רוצה להביא את עומר אדם לפסטיבל הפסנתר. יואו, סיים מהמם. תחשבו. בסדר, הפסנתר היה מגניב. נכון? כי היכולות הווקליות שלו יכולות לבוא לידי ביטוי מדהים, דווקא בכזה מקום. התנגי, תקנה אותה. אם אתה שומע אותנו, תקנה אותה. את מתבזבזת בתחום, בואי. איזה רעיון, איזה רעיון. טוב, עשית לנו חיוך גדול על הפנים. כיף. וגם עומר אדם עושה לנו טוב בנשמה. אז בוא נסיים גם איתו. תודה רבה.